ועכשיו לראיון מיוחד עם סרן יאיר אלקלאי, מ"פ בפלסר גבעתי. הוא נלחם בקרב המנהרה ברפיח בצוק איתן, שבמהלכו נפלו שלושה לוחמי סיירת גבעתי, בהם סגן הדר גולדין. יורם כהן פגש אותו בבסיס האימונים של החטיבה בנגב. הנה הכתבה. אתה רואה את האוהל שם? זה האוהל שאני ישנתי בו בתור טירון. איפה? פה, ממש פה. ואני זוכר שכשישנתי בלילה, תמיד הייתי מסתכל החוצה מהאוהל, והייתי אומר, וואי, השקט הזה של המקום הזה, וממש אהבתי, אתה רואה את הכל... מטוסים לא עושים כל כך שקט. נכון, נכון, המטוסים מרעישים בלילה, וזה קצת מקשה על השינה, אבל... אבל ממש פה? כן. בסיס האימונים של חטיבת גבעתי נמצא רחוק רחוק בנגב המזרחי, יותר משעתיים נסיעה ממרכז הארץ. אני זוכר עד היום את היום שהגענו מהבח, אתה מגיע עם אוטובוס, אין לך מושג לאן אתה הולך, פתאום אתה רואה את השלט הזה, ברוכים הבאים לבח גבעתי, זה התרגשות, זה מאוד מרגש. עמדת בזמן? לא בקד! עמדת במשימה? לא בקד! שעון הבקד! בבסיס מאות טירונים, בימים של טרום הטירונות, מנסים להסתגל למציאות חדשה. למה באתי לגבעתי? רציתי להיות לוחם. הגעתי לפה אחרי 8 חודשים בסדיר. למה לא הלכת מהתחלה להיות לוחם? כי אני בן יחיד. והיית צריך לשכנע את ההורים לבוא לפה? כן, צריך חתימה של אמא שלי. והסכימה בסוף? אחרי שכנועים, כן. סרן יאיר אלקלאי השתתף בקרב הקשה של סיירת גבעתי ברפיח, בתקרית המנהרה, שבמהלכה נפלו מפקד סיירת גבעתי רב סרן בניה שראל, סמל ראשון ליאל גדעוני, וסגן הדר גולדין זכרם לברכה. הדר, אנחנו לא מצאנו אותו, ואנחנו מבינים שהוא נחטף לתוך המנהרה. אנחנו מוצאים שם חפצים שלו, חפצים אישיים שלו. בשלב מאוחר יותר אנחנו גם יודעים להגיד שהוא נהרג, אבל אנחנו עדיין לא שוקטים על השמרים בשלב הזה. אנחנו עדיין ממשיכים בהתקפה חטיבתית כדי לנסות לאתר אותו כמה שיותר מהר ולנסות להבין דרך איפה המחבלים ברחו עם הדר. סרן אלקלאי קיבל ציון לשבח ממפקד פיקוד הדרום על תפקודו בקרב. לא יודע להסביר את זה בדיוק מה עזר לי להתמודד עם הפחד, אבל אני יודע שזה בשורשים שלי, איך שגידלו אותי כלוחם, זה מה שעזר לי. אני בסוף מאוד מאמין בזה שהדר צריך לחזור וצריך לעשות, לא הייתי אומר הכל, אבל צריך להשקיע מאמצים מאוד גדולים כדי להחזיר אותו. לבסוף מטרה שלנו, של כולנו כעם, כמדינה, כצבא. בסוף הדורות הבאים הם ישפטו אותנו, ולאם עשינו הכל כדי להחזיר את הדר, את כל מה שאנחנו יכולים כדי להחזיר אותו, ואנחנו נשפט על זה. אתה יודע, זה אתגר לא פשוט. אתה היום מחנך לוחמים חדשים, ואתה צריך להסביר להם את העניין הזה של לוחם של החטיבה, לוחם חבר שלך, שלחמת לצידו, לא חזר. אני תמיד אומר להם את התשובה הזאת, תראו, אנחנו עשינו בתור לוחמים את כל מה שאנחנו יכולים, ואני יכול לחתום לכם שאני עשיתי בתור לוחם באותו רגע בשלב באירוע, את כל מה שאני יכול, יחד עם הצוות שלי, כדי להחזיר את הדר. הוא למד הרבה מאוד מהחוויה הקשה והטראומטית, וכעת הוא מנסה להפיק ממנה תועלת, כמפקד שמחנך דור חדש של לוחמים. בגלל האירוע הזה עם הדר, אני שמתי לעצמי מטרה להחדיר ללוחמים כבר מהשלב הראשון את הערך הזה של חתירה למגע. חתירה למגע זה הדבר הכי חשוב, וזה משהו שמאפיין דווקא את חטיבת גבעתי דרך אגב. תגיד, אתם נערכים גם לאפשרות להתמודד עם אותם סיטואציות? לא רק שאנחנו נערכים לאותם סיטואציות, אנחנו גם נערכים לסיטואציות חדשות, שאנחנו כבר יודעים גם ממודיעין וגם מהערכות, שאנחנו הולכים שחמאס הוא מתפתח, הוא מפתח גישות חדשות, הוא מפתח יכולות חדשות. בינתיים, כך מתרגלים בסימולטור בבסיס התקלות עם מחבלים. לחימה בשטח בנוי כולל לחימה במערך התת-קרקעי של חמאס בעזה. אז לוחמים או גיימרים? זה מתחיל בגיימרים, אבל בסוף נגמר בלוחמים, תאמין לי. גיימר? אין דבר כזה גיימר. לך גבעתי ישרת לוחם. סרן אלקלאי, קצין מועל בלשון הצבאית, אוהב מאוד את גבעתי, מאמין במשימה ובאתגר שלו כמפקד, ובעיקר בלוחמים של גבעתי. כאן מתחיל הניצחון. כאן, בבסיס... כאן, בבח גבעתי, בקציות, בקצה העולם, קצה המדינה,
במקום השכוח אל הזה, אבל כאן זה מתחיל. אין מקום אחר שבו אפשר להתחיל. מקסימים החיילים שלנו.